תבל הייתה כמו שהילדים ציירוה. חרציות של זהב, שמשות קטנות של ילדותי, לב מאוהב. סוסי הלבן ראה בדשא, דבורים ערו דבש, ילדים נחתו פרפרים ברשת. ותבל כמו שהילדים ציירוה. למעלה לבן של רוח, מתחת לרוח, שמיים, פרחים, אדמה, חיות, שורשים, מים. למטה מהם קו. מה רואים אחריו? שוב מתחילה הרוח. שמיים, פרחים, אדמה, חרציות של זהב. אחר כך קיץ, אחר כך סתיו, אחר כך... אבא! נגמר לי הדף! למה להתחפש בפורים? עוד אינני יודע. אולי שהגיעה, או גם את משיבת גמדיה. או אולי הנסיך היפה, שנשק לשפתיה. או אולי סתם עם פייה כזאת, שכוחה בכשפיה. לנגן העיוור התחפש, התועה על הנבל. לליצן, הרוקד בהחריד כוחותיו על החבל. לפסל, שידע בו אוהבות את האבן. לפייטן, שעברה שעת חצות וידו עוד כותבת. לדוד, שהיכה את גוליית בחלוק מן הנחל. לשמשון, שאהב את לילה והרג את השחל. או לרובינזון קרוזו, עלי הבדידות. או לעבד אותו מעצוב, השוכב בצריפו על התבן. אתחפש לחורה פחמים, שאיננו בטוח, אם תמיד יישאר המכרה של למעלה פתוח. או טייס סילונים, הקורא את כחול השמיים. או ספן, שעד מוות אוהב את האור ואת המים. או אולי אתחפש למלכה אכזרית ונוחת, או אלבש בגדי עוני קרועים ויהיה לה רוכלת, או לידיים פרחים, או דייג המשליך לבנות ערב עוד חכה אחרונה אל תחתית המצולה הסוערת. לו יכולתי להיות כל זה יחד, להיות כל זה יחד, הדייג, הפייטן, הקורא, הילדה הפורחת, הטייס, הליצן, שגיאה ושבעת גמדיה. אך למה אתחפש בפורים? עוד אינני יודע. שפתיים, ורק דימותיו על פניו כמיים, וכל העולם לעומתו עומד נכלם. אישה בוכה לא תוציא מפי הנהמה, רק את ידה אל מצחה תרים ותאפיל על עיניה, ולא היה עוד כיופי הזה לפניה. איש מזדקן כמו סלע אפור, שפרחים עולים בנקיקיו, ורק הים שומע צעקה. אחר כך במה ריקה, לבדו יישאר הזיכרון, בממנטו מורי אחרון, להאיר את ההצגה. זוהי בלדה קטנה, לשחקן שהגיע יומו. תנו לו לאט וברוך, בעיניים כמעט עצומות, לחכות שירד המסך האחרון על במת משחקיו, ולתת גם קידה עמוקה לקהל שמוכל לו עוד כף. ואחר כך שעוד שלום לומר לבמה מקסימה ומאובקת, ללילות המשחק הגדולים ולימים אפורים של שקט, למראה השבורה, לשולחן, לתיבות האיפור הכבדות, ספלטי אחרון ומריר יצטנן כנראה לבדו. תמסרו אהבה מליבו לעובדי הבמה, לשוער, ותודה לילדה הקטנה, זו שפעם הגישה לו זר. הוא נפרד לתמיד מדברים שכתבו בשבילו אחרים. העולם הוא במה אמיתית, שאיננה סובלת שקרים, בצבעי תפאורה, בלי מסך, והפעם גם בלי מסכה. והבכי הוא בכי.
והצחוק אמיתי ושמחה היא שמחה. יש גם משהו טוב ומנחם בפינאלי הזה, המדכא. כמו לפתוח בבוקר עיתון, בלי לקרוא את משפט המבקר, ואפילו בלי גזר הצופה, השופך את דמך בשחוק קר. סתם אדם, מזדקן, בלי במה, בלי בחיו הכבוש, בלי צחוקיו. עוד דקה יחידה, בשתיקה ומבית באולם החשוך, וחוזר למקום שממנו הוא בא, ואליו גם ישוב. ראו איך שהגוף שירת הנפש שר, ובתנועת מחול מורדת וכנועה, נוסקת על, קורע לאפר, נחשף אל רגע הרחיפה, והתמכרות של גב לנשמה, לפני הנחיתה האחרונה לאדמה. ראו אותו, חוגג בשיכרון, את עצב הבשר, את אהבת הגוף, נופל וקם, ומנסה לעוף, מוכן לתת הכל, על הפסיעה האחרונה של המחול, את שיפול שדוד על הבמה, בין קול לבין דממה, כדי לשמוע שם, מעבר למסך, את מחיות הכף, את כל תרועות ההודיה, מתרחקות לאט לאט, ומשאירות אותו כמו תמיד, לבד.